זה הסרטון השני שמדבר על צירים לוגריתמיים. אני מגדיר לי כאן ערכים של x בין עשירית ו-47, 20 ערכים. הפונקציה שלי הפעם היא פונקציה מעריכית. 8 כפול 10 פסקת מינוס, משהו כפול x. שימו לב לנקודה ששמתי כאן לפני סימן החזקה. אני מציג את y כנגד x עם פקודת פלוט רגילה, כל השעה ספיר מוטים. כאן בדיספלי ניים, שמופיע במקרא אחר כך, יש איזשהו משהו מיוחד שתכף אראה לכם, נריץ שנייה את הקובץ הזה, והנה יש לכם את הפונקציה, מתחיל ב-8, תורך אקספוננציאלית. אתם רואים שכאן כתבתי את החזקה הזאת, היא באמת בכתיבי לי. עשיתי את זה ככה, כתבתי כאן בתוך הכותרת סימן חזקה, ואחר כך בסוגריים מסולסלים כל דבר שאני רוצה שיופיע למעלה, וזה גורם לפירמות יפה של המקרא. עכשיו, מכיוון שמדובר בפונקציה מעריכית, הייתי רוצה להפוך את הציר האנכי דווקא לציר לוגריתמי. אפשר לעשות את זה בצורה כזאת. כמו שהכרתם בסרטון הקודם, יש את הפקודה סמי-לוג, אבל לא, הפעם לא x אלא y. כל השאר נשאר אותו דבר. אני מריץ את זה, וכמובן שיש לכם עכשיו קו ישר, והציר האנכי מחולק בצורה לוגריתמית. כדאי להראות לכם איזושהי דוגמה שיש לה, עם נתונים שיש להם משמעות פיזיקלית, אני שוב פעם קורא מקובץ אקסל חיצוני שנמצא פה נתונים, אני מריץ שנייה את הקובץ הזה, הוא פותח לי גיליון אקסל, כאן יש לי דוגמה של התפרקות רדיואקטיבית, אורניום 240, מתפרק בהתפרקות בטא לנפטוניום, זמן מחצית החיים 14.1 שעות, ואני כאן מחשב עבור זמנים שונים את מספר גרעיני האורניום הרדיואקטיביים שנותרו לי, אם אני מתחיל ב-10 פסקת 18, אני טוען את הנתונים. והנה יש לי את עקומת הדעיכה, מספרי האורניום כפונקציה של הזמן. שימו לב שבכותרת בציר האנכי האורניום הוא בכתיב תחתי. עשיתי את זה ככה, שמתי כאן מקף תחתון ואחר כך יהיו, מקף תחתון אחד מוריד את האות הבאה למטה, זה כתב תחתי, אבל אם הייתי רוצה כאן יותר מאות אחת, הייתי שם את הכל בסוגריים מסולסלים. גם פה נהפוך עכשיו את הפלוט לסמילוג, סמילוג Y, והנה אנחנו צריכים עוד פעם לטעון עכשיו את הנתונים. והנה יש לכם קו ישר כצפוי, אתם רואים ששוב החלוקה של הציר האנכי היא חלוקה לוגריתמית.